שץ, בתו של מקים בצלאל, חיה ויוצרת בירושלים. יהודה גורנשטיין חיפש שורשים לאומנות ישראלית והגיע אליה. אמנות זה חוש שקיים לא רק לבני אדם, יש ציפורים שמקשטים את הקן שלהם. הצורך להביע, לעשות משהו יפה, לכולנו יש, זו שאלה של דרגה. אצל אחד זה בכמות קטנה, אצל האחר מפותח יותר. אז אמנות זה ממש קשה קצת להסביר אותו במילים, מה זה אהבה, מה זה חם, מה זה קר, כל המילים הבסיסיים האלה, קשה מאוד להחליף אותם. אבל אני חושבת שהיה לי מורה בצרפת, איש סימפטי מאוד, שבדרך כלל היה מגמגם, ואני פעם שאלתי את השאלה הזו, והוא השיב על זה, אמנות בצרפתית, c'est un petit rien qui chante, זה משהו קטן, אפס, ששר. אז בעצם היה לי חבר פילוסוף שאמר לי, זה אבסורדי, אם זה קטן זה לא יכול להיות אפס, אם זה אפס זה לא יכול לשיר. אני אמרתי לו, באותו יום שתוכל לקבל את התחושה של מה זה un petit rien qui chante, תוכל להבין מה עושה את האמנות בדבר. והוא היה בקצה העולם, נסע להודו, הוא פעם טלפן אליי ב-12 בלילה, הוא אומר, עכשיו אני יודע מה זה, קטן אפס ששר. לדאבוני גיליתי שיש דברים חשובים מאוד וזה מצב בריאותי. כשמצב הבריאות לא בסדר, אז העולם שחור ואז הם מרגישים זקנים. אבל אם הבריאות היא בסדר, ויש לי משהו שאני התחלתי היום, אני צריכה להמשיך לעבוד מחר, אז אני מרגישה שאני צעירה, והעיקר הוא שיש משהו ללמוד, ומשהו שתמיד נשאר להמשיך עליו מחר. יש מגע שהאדם עצמו מגיע כשנוגעים בחומר, שאי אפשר לאמור למישהו אחר, תסובב הנה, תסובב לכיוון אחר, וזה תענוג לעשות את זה. זה עכשיו תלוי באדם שמביט עליו, זה יכול להיות תפילה של ידיים כלפי. דבר פשוט מאוד. יש זקנים זה אלה שאומרים שהם יודעים הכל, צעירים הם אלה שאינם יודעים הכל. בן אדם יכול להיות בעל הרבה שנים, ואם הוא לא אומר שהוא יודע הכל והוא מנסה ללמוד, כל עוד שהוא לומד ומנסה, הוא נשאר צעיר. עין שמביטה, ביצה שאין לה קשר לשום דבר, ציפורים שמדברים אחד עם השני, ויד של תינוק מביט על השעה 10, בשעה 3 עומדת לבד. הרעיון בדבר מסוג זה זה סתם משחק, שזה בעצם דדה, ונותן לאיש שמביט על זה אפשרות למחשבה ולשחק לראות מה שהוא רוצה לראות בזה. חבל שהתמונה הזו דעתה, היא יפהפייה. הבית, כשהייתי צעירה, אני חושבת בת 12, 13, 14, ירושלמית, עם לאט אידיאלים, עם סמלה כפרית. אני נולדתי בבית הזה,
הבית בעצם בנוי על יד בית הספר בצלאל, שנתן לאבא אפשרות להגיע מכאן ישר לבית הספר. אלה הימים שירושלים הייתה לגמרי שונה ממה שהיא עכשיו. כל הסביבה הייתה עם עצי זית, העולם לגמרי פראי. אני הייתי אוספת כלניות בחצר. בעצם אבא מספר שכשהוא בא ארצה, עד 1928 גם לא היה חשמל בעיר, ואז כולם הלכו לישון מיד כשהשמש שקעה. הוא הזמין גיטרות בשביל כמה מהתלמידים שלו, והם יצאו לרחוב והתחילו לנגן בגיטרות ולהאיר את העיר. ואחרי הכל, איך אפשר לעשות חיי אמנות אם בלילה כולם הולכים לישון? זה הזמן צריך להיפגש.